פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת פקודי. אנחנו מסיימים בסייעתא דשמיא בשבת זו את חומש שמות השבת, שנה מעוברת. אנחנו נקרא גם את הפרשה הראשונה מתוך ארבעת הפרשיות שקוראים בחודש אדר, פרשת שקלים. רש"י בפתח הפרשה על הפסוק אלה פקודי המשכן, משכן העדות, אומר רש"י: בפרשה זו נמנו כל משקלי נדבת המשכן, לכסף ולזהב ולנחושת, ונמנו כל כליו לכל עבודתו. בפרשה הזו משה רבינו מוסר דין וחשבון על כל התרומות שהוא קיבל למלאכת המשכן, כמו שכתוב בהמשך בפרק ל"ח, פסוק כ"ד: כל הזהב והעשוי למלאכה מכל מלאכת הקודש, והאי זהב התנופה 29 כיכר ושבע מאות ושלושים שקל בשקל הקודש, וכסף פקודי העדה מעט כיכר ואלף ושבע מאות וחמישה ושבעים שקל בשקל הקודש. וכך משה רבינו ממשיך ומפרט כל פרט ופרט במלאכת המשכן. למה משה רבינו מסר דין וחשבון על כל פרט ופרט במלאכת המשכן? את היסוד הזה מבארים חז"ל במדרש תנחומה. אומרים חז"ל: ולמה עשה משה חשבון? למה משה רבינו עושה חשבון? הקדוש ברוך הוא מאמינו שנאמר: בכל ביתי נאמן הוא. ומשה נותן חשבון? הקדוש ברוך הוא אומר: אני מאמין לך, אז מה אתה צריך למסור דין וחשבון? אומר המדרש: אלא מפני ששמע ליצני הדור שהיו מסיחין אחריו, שנאמר: והביטו אחרי משה. הוא שמע את הליצנים של הדור מדברים מאחורי הגב של משה רבנו. ומה היו אומרים? רבי יצחק הוא היה דורש לשבח. רבי יצחק היה דורש את הפסוק והביטו אחרי משה לשבח. ומה היה דורש אותו לשבח? מבאר רבי עמי בתנחומה בפרשת כי תישא: טובה לינוקה דהדה כדין ינקין, מאושרת האימא שזכתה להניק בן כזה. במדרש רבה מופיע הנוסח: אשרי יולדתו. רבי יצחק דרש לגנאי: היו מסתכלים מאחורי משה ואמרים: חמיצה ורי חמישה קי, אכיל מדידן ושתים מדידן. תסתכל על העורף שלו, תסתכל על השוקיים שלו, בן פורת יוסף, נראה טוב הצדיק. ואומרים: תראה מאיפה יש לו, אוכל משלנו, שותה משלנו, הכל בא משלנו. וחברו משיבו, החבר שלו עונה לו תשובה: ריקה, אדם שנתמנה על מלאכת המשכן, על כיכרי כסף וכיכרי זהב, שאין להם חקר ולא משקל ולא מניין, מה אתה רוצה, שלא יהיה עשיר? החבר שלו אומר לו: סליחה, לא, אני לא רוצה לדבר על צדיקים, חס וחלילה, שום מילה על צדיק, אף לא מילה. חס וחלילה, לא לדבר על צדיקים. אבל איך אומרים? בוא נעשה חשבון. כל אחד יצא ממצרים, היה לו 90 חמורים לובים. העמיס אותם מביזת מצרים, משה רבינו לוקח איתו עצמות. שום חמור, לא חמור אחד ממכם לקחתי, שום דבר, אין לו שום דבר. כל אחד 90 חמורים. הגיעו לים, אומרים חז"ל שהביזה בים היה יותר גדולה מהביזה שהייתה במצרים, כך אומרים חז"ל. אז על החמור הזה שמו עוד קומה, עוד קומה של שלל, עוד, על התשעים חמורים היה דאבל, פלוס פנטהאוז מלמעלה, כל אחד שני קומות של שלל. משה רבינו לא לוקח כלום, וישא משה, משה מסיע את עם ישראל מים סוף כדי לא להתעכב שם בים סוף. משה רבינו לא לוקח שום דבר איתו, לא משלל מצרים ולא מביזת הים, בכל הדרך יש לו עצמות. אז אני שואל אותך, אומר החבר, הוא לא לוקח איתו שום דבר, אז מאיפה הוא חי? מאיפה? תרומות למשכן היה, ברוך השם, אנשים נתנו, קבלות לא נתנו. הביאו הכל, כל אחד תרם, אף אחד לא רשם קבלות, אף אחד לא שקל, רצו כולם נתנו, רק שהקדוש ברוך הוא ישרה את שכינתו, רצו במהירות. אף אחד לא קיבל, לא רשם קבלות, לא רשם מי הביא, מה הביא. ותראה, אז אני לא רוצה לדבר על הצדיקים, אבל אתה יודע שמי שמתעסק בכסף נדבק פה לפעמים משהו.
לא רוצה חד חלילה, אני לא מדבר על צדיקים, אף מילה לא. אבל, איך אומרים? בוא נדבר מנינו. לא, אף אחד לא שומע. מנינו. שמע את זה משה רבינו ואמר להם, רבותיי, חייכם. משנגמרה מלאכת המשכן, אני נותן לכם חשבון. כיוון שנגמרה, אמר להם, אלה פקודי המשכן. שואל האבן עזרא, למה יש פירוט מה משה רבינו עשה עם הכסף ומה הוא עשה עם הנחושת? לגבי הזהב מופיע רק המשקל. מופיע שהמשקל שקל 9.20 כיכר או 730 שקל בשקל הקודש. אבל מה משה רבינו עשה עם זה? שיעשה עם זה את המנורה ואת הכפורת? זה לא מופיע. לגבי הכסף והנחושת מופיע שם פירוט מה הוא עשה עם כל דבר ודבר. כך שואל האבן עזרא בשורה אחת, הוא ממשיך הלאה, למה הזכיר מה עשו בכסף ולא הזכיר מה עשו בזהב התנופה? כך שואל האבן עזרא כאן, וראיתי בספר שניים מקרא, הוא מביא תירוץ מאוד מאוד מעניין. הוא אומר שדרכם של הקוטרים, אותם קילים שבאו לקטר על משה רבינו, אלה היו הקמצנים. הקמצנים, הוא אומר, בדרך כלל אנשים שנותנים תרומות של זהב, הם לא מבקשים חשבונות. אם אחד בא מאמין לגבי, והוא היה אחד שתמך בגבי למנות אותו, הוא רוצה לתת כסף, אז הוא נותן את הכסף, הוא אומר, כך 5,000 שקל. הוא אומר, אני לא צריך קבלה. אני לא הולך להזדקות בזה ממס הכנסה, לא צריך קבלה. אני יודע שכל גבי צריך שיהיה לו בצד כמה לירות בשחור, שיקוים בו שחורה אני ונבע. אם הוא רוצה פעם תקן מזגן ביום שישי בשעה 5 אחרי צהריים, שעה לפני שבת, אם הוא יצטרך לעשות כפי שרשם העמותות דורש ממנו, להוציא 3 הצעות מחיר, ואחרי 3 הצעות מחיר לקחת הכי זולה, עד שהמזגן יהיה מתוקן, יגיע בעזרת השם החורף. אז אם הוא רוצה, הוא צריך שיהיה לו כסף בצד, כדי שיוכל לטפל את העניינים. אז מלא אומר ככה, מאמין לך, אם לא הייתי מאמין לך, הייתי נותן. אם אני נותן לך, אני מאמין בך. הוא אומר הספר שניים יקרא, אותם אנשים שתרמו את הזהב לא ביקשו דין וחשבון. הם לא רצו לדעת לאיפה זה הולך בכלל. אז נתנו, בנדבת ליבם, נתנו כל מה שיש. מי אלה שהתלוננו ודיברו אחרי משה? כל המתלוננים זה אלה שתרמו כסף ונחושת. אותם אנשים שנותנים לך פעם בשמלה 18 שקל, ורוצים קבלה כדי להזדקות ב-35%. אלה האנשים האלה, אלה דורשים דין וחשבון על כל לירה שאתה נותן, ומחכים מתי כבר יבוא הקבלה, מחכים אחריך, למה עדיין לא הבאת, למה כן הבאת. לכן הוא אומר, זה הסיבה שמשה רבינו לא מסר דין וחשבון, רק אמר את המשקל של הזהב, בלי לפרט מה נעשה שם. המערם שפירא מלובלין לוקח את זה הרבה יותר, ואומר, בוא ותראה, אהרון הכהן עשה עגל, הוא אמר לכולם להביא נזמים, וצריכים להביא 600,000 נזמים, זה רק מהנשים, יש עוד ילדים, לוקחים את כל הנזמים האלה, 600,000 איש, כל אחד מוריד עגילים, ומביא לאהרון הכהן. זורקים הכל לתוך האש, יוצא איזה עגלון קטן כזה. הוא אומר, למה אף אחד לא בא לאהרון? אומר לו, תשמע, איך יכול להיות? כולם הביאו כל כך הרבה עגילים, יצא כזה עגל קטן? שקלת את זה? מישהו שקל? לא, בדרך לא נדבק למישהו כמה עגילים בצד. איך יכול להיות? אף אחד לא דורש דין וחשבון. אומר המערם שפירא מלובלין, זו הדרך. בתומעה אף אחד לא מבקש שום דבר. כשבאים לנושא של קדושה, שם מבקשים דין וחשבון. על פי היסוד הזה, ראיתי בשם התפארת שלמה לאדמור מרדומסק, שהולך דווקא בצד ההפוך של העניין, ואומר שמה שאותם אנשים שרצו דין וחשבון, זה לא בגלל רצון לקנטר במוישה רבינו, אלא אדרבה. היות והם רצו לדעת שכל מה שתרמו למלאכת המשכן נכנס לתוך המשכן, כי הרי משה רבינו אמר לא להביא יותר, אומר התפארת שלמה, מזה שמשה רבינו אמר לא להביא יותר, מזה יש לך ראיה שמשה רבינו לא לקח כלום. כי משה רבינו היה רוצה לקחת, אומר רבותיי, להמשיך לתרום, אין מספיק. יש בן אדם שפותח עמותה, כבר המטרה הושגה, ברוך השם, הכלה כבר התחתנה, אבל הוא ממשיך לאסוף, הוא אומר, מה, אני אסגור את המשרד? יש משרד, יש לו קבלות, עד שהוא לא גומר את הפנקסים, הוא לא ממשיך לאסוף. לכאורה, אם משה רבינו היה רוצה לקחת משהו חס וחלילה, אומר רבותיי, אין מספיק, למה אתם יושנים? תתרמו עוד.
אומר התפארת שלמה, משה רבינו אומר להם, והמלאכה הייתה דיים ועותר, לא צריך יותר, לא להביא יותר. אם משה רבינו אומר לא להביא יותר, חששו אנשים לדעת, רצו לברר, האם כל מה שתרמו נכנס למלאכת המשכן. אז זה לא בגלל שרצו לברר מה עשה משה רבינו. הם רצו לדעת האם יש תרומות של המשכן שלא נכנסו לתוך המשכן. ולכן ביקשו ממשה רבינו דין וחשבון לראות שכל התרומות שנתרמו למלאכת המשכן אכן נכנסו פנימה. עד כאן דברי רבותינו סביב העניין הזה. אני רק עוד נקודה אחת רוצה להוסיף לפני שניגש לנושא המרכזי בסייעתא דשמיא. הגאון רב מוישה פיינשטיין דסל בספרו דרש משה כותב שמכאן אנחנו צריכים ללמוד כל אחד ואחד שעל כל אדם לעשות דין וחשבון. משה רבינו מסר דין וחשבון על מלאכת המשכן, ועל כל אדם במהלך חייו צריך למסור דין וחשבון. לא, בלי לחכות לאחרי 120. כל אחד צריך למסור לעצמו דין וחשבון, מה הוא עושה במשך היום, אם השעות שלו לא הולכות לאבדון, מה הוא יכול להספיק יותר. הכל אדם צריך לחיות בחשבון. הדברים הללו, רבותינו, דנים בהם הרבה דווקא לגבי חודש אדר. אנחנו בעזרת השם השבת, שבת מברכים חודש אדר שני, נכנסים לחודש שמכין אותנו לקראת חג הפסח. חז"ל אומרים, יש מחלוקת בחז"ל, מתי נברא העולם? האם העולם נברא בתשרי או העולם נברא בניסן? כותב השפת אמת, כמו שחודש אלול הוא המקדים לחודש תשרי, ויש 30 ימי הכנה לקראת חודש תשרי, לקראת ראש השנה, כך ניתנו לנו 30 ימי הכנה לקראת חג הפסח. אז זה מתחיל, אמנם זה מתחיל בסעודת פורים, שנפסק להלכה שבסעודת פורים זה 30 יום קודם החג, דורשים בהלכות החג ללמוד הלכה בהלכות פורים על שולחן סעודת, ללכות פסח על שולחן בהלכות, על שולחן סעודת פורים, וכך נהגו הרבה לומר הלכה אחת, הלכה הראשונה בשולחן ערוך בהלכות חג הפסח. אבל העניין הזה שכותב אותו חידושי הערים, שהחודש מהווה חודש הכנה, הוא כהרבה קדום מספרי רבותינו הקדמונים ובהם חכמי הקבלה, שמצאו לזה רמז בפסוק בפרשת מקץ. שם מנסים האחים לשכנע את יעקב אבינו שייתן להם להוריד את בנימין למצרים. בפסוק שהם אומרים לו כתוב כך: לולא התמאמנו כי אתה שבנו זה פעמיים. אומרים המפרשים כי לולי אותיות אלול, לולי התמאמנו, אלמלא היינו מתמאמהים, אדם שחז וחלילה התמאמה בנושא התשובה בחודש אלול, כי אתה שבנו בחודש הזה, חודש אדר, זה זמן התשובה שלו. הראיה שעד החודש הזה, הפעם האחרונה שנגיד בשנה זו לכפרת פשע, זה יהיה בימים ראשון ושני הבאים עלינו לטובה, ראש חודש. למה? כי חודש אדר הוא חודש של תשובה, ולכן עד חודש אדר, החל מחודש חשוון וכסלו בשנה מעוברת, אומרים לכפרת פשע, כי לולי התמאמנו כי אתה שבנו זה פעמיים. מה זה זה שבנו זה פעמיים? כי החודש הזה, חודש אדר, הוא החודש השנים עשר, והגימטריה שלו זה 12, כי אתה שבנו זה פעמיים. כשיש לך את החודש השנים עשר פעמיים, זה זמן לתשובה. ולכן נאמר כי אתה שבנו זה פעמיים. החודש הזה הוא החודש היחיד שמעברים אותו, ויוז ומעברים אותו, החודש הזה נועד לכפרת פשע. הוא נועד לעשות תשובה. ולכן מזלו של החודש הזה, כותבים המפרשים, מזלו הדגים. למה מזלו של החודש דגים? זה המזל היחיד שמופיע בזוג, בכל המזלות. למרות שכולם יגידו לא נכון, יש גם תאומים, ויגידו שיש גם מאזניים, אבל תאומים אתה לא יכול לשים אחד ולהגיד שהוא תאומים. במאזניים אתה לא יכול לשים אחד ולהגיד שזה מאזניים. אתה שם רק אחד, זה נראה מצנח הפוך. זה לא מאזניים. מאזניים אתה חייב לשים שניים. אבל לתת מזל של דגים אתה לא צריך לתת שניים. כמו שיש תלה, וכמו שיש גדי, וכמו שיש סרטן, וכל מה שיש שם, גדי, הכל מופיע אחד, אין דליים ואין גדיים, יש הכל אחד. בבעלי החיים היחיד שיש שם שניים זה דגים. למה מזלו דגים? התשובה היא שהוא כנגד יוסף, כי החודש הזה מזלו כנגד יוסף, הבני יששכר מרחיב בזה בהרחבה גדולה מאוד.
אם החודש הזה הוא כנגד יוסף, יוסף הוא כידוע לכולם, לא שלטה בעין הבישה, כך אומרת הגמרא, מי שפוחד מעין הרע שיגיד ענה מזרעה די יוסף כעתינה, ולא שלטה בעין הבישה, וגם בדגים לא שולטת עין הרע כיוון שהם מחוסים, והיות ויוסף נתן, הכניס למניין השבטים, הוציא את עצמו והכניס את מנשה ואפרים, מנשה ואפרים כראובן ושמעון יהיו לי, כך אמר יעקב אבינו ליוסף, נכנסו הם למניין השבטים. אז כאיות ונכנסו למניין השבטים והם שניים, כנגדם ניתנו שני חודשי אדר, כנגד מנשה וכנגד אפרים. ולכן עיקרו של החודש הזה, עיקרו חודש של תשובה. ומי שזוכר, לפני חצי שנה שהיינו בחודש אלול, כתוב בהלכה שראשי תיבות של חודש אלול זה איש לרעהו ומתנות לאביונים. זה אחד מהראשי תיבות של אלול. למה דווקא מצאו את הרמז הזה באיש לרעהו ומתנות לאביונים? התשובה פשוטה מאוד, כי זה חלק מהעבודה שיש לנו בחודש אלול, זה מתחבר לחודש אודור. זה סוף השנה מבחינת החודש הזה לכם ראש חודשים, ואלול הוא סוף השנה מבחינת ראש השנה. לכן יש מכנה משותף בין אדר לבין אלול מבחינת התשובה. לאחר ההקדמה הזו, אנחנו רוצים בעזרת השם לפתוח בנושא שנרחיב בו ככל שיאפשר לנו הזמן בסייעתא דשמיא. הדברים מבוססים בעיקר על דברי תנחומא בפרשת השבוע שלנו. רש"י מביא את הדברים בקצרה, והתנחומא מאוד מאוד מעריך בזה. מה? לכן, מה אתה אומר? גם אלול זה מתנה מהקדוש ברוך הוא. בכדי לכפר על פשעים שהצטברו, זה מה שהוא אומר, זה מה שכתוב בקבלה. יום הכיפורים זה שמחה? יום הכיפורים, זה גם כפרה, לא? זה כפרת פשע, התוספת הזאת נועלה לכפרת פשע. בפרק למתת פסוק למדבט, ותחל כל עבודת משכן אוהל מועד, ויעשו בני ישראל ככל אשר ציווה השם את משה כן עשו. ויביאו את המשכן אל משה, את האוהל ואת כל כליו, קרסיו, קרשיו, בריחיו ועמודיו ועדניו. הביאו למשה את המשכן מפורק, חלקים חלקים, מכסה אורות, ובהמשך התורה מרחיבה את כל הכלים, את ארון העדות ואת בדיו, את השולחן ואת כליו, את לחם הפנים, את המנורה הטהורה, את מזבח הזהב, את מזבח הנחושת, הכל בא לפני משה רבנו. שואל הצוותי חכמים, למה הביאו את זה בחלקים? למה לא העמידו את זה? מה מביאים את זה למשה רבנו בחלקים? תעמידו את המשכן, תביאו את משה רבנו לעשות ביקורת. למה לא הביאו את זה שלם? רש"י מבאר את הדברים, אומר רש"י, ויביאו את המשכן אל משה שלא היו יכולים להקימו. ניסו להקים את המשכן, רצו להביא את זה למשה מוכן, והמשכן לא עמד. ניסו להעמיד את הקרשים, שמו להם את העדנים, הכל היה מוכן והמשכן לא עמד. למה המשכן לא עמד? כאן רש"י אומר את הדברים, אבל רש"י מביא את הדברים בקיצור. הייתי רוצה ברשותכם להרחיב בדברי המדרש, מדרש תנחומא בפרשת השבוע. אומר המדרש, כיוון שגמרו מלאכת המשכן, היו יושבים ומצפים ממתי תבוא שכינה ותשרה בו, והיו מצטערים הכל, מפני שלא שרתה שכינה עליו. מה עשו? הלכו להם אצל חכמי לב, ואמרו להם, ומה אתם יושבים? העמידו את המשכן שתשרה שכינה בנותינו. עם ישראל רוצה לראות כבר השראת השכינה, אחרי סילוק השכינה בחטא העגל. אמרו להם שאם עושים משכן, הקדוש ברוך הוא חוזר להשרות שכינה, מנסים להעמיד, ולא הולך. הלכו לחכמי הלב, והיו חכמי הלב מבקשים להעמידו, ולא היו יודעים ולא יכולים להעמידו. וכשהם חושבים להעמידו, היה המשכן נופל. ניסו להעמיד, המשכן נפל. הלכו אצל בצלאל ואוליאב, אמרו להם, בואו אתם ועמידו המשכן שאתם עשיתם אותו, שמא על ידכם ראוי לעמוד. ניסו בצלאל ואוליאב להקים את המשכן ולא יכולו. התחילו העם מרננים ואומרים, ראו מה עשה לנו בן עמרם. בן עמרם זה כשרצו לדבר בכינוי גנאי למשה רבנו, קראו לו בן עמרם, ככה גם כלב, בשעה שהוא חזר ורצה להשתיק את העם, וזו בלבד עשה לנו בן עמרם, שהוציא את ממוננו במשכן הזה, אמרנו לו לתרום כסף, והכניס אותנו לכל התורח הזה, בנינו את המשכן במהירות, ואמר לנו, כשהקדוש ברוך הוא יורד מן העליונים,
ושורה בתוך יריות עיזים, שנאמר ושכנתי בתוכם. ולמה לא היו יכולים להעמידו? אלא שהיה משה מיצר על שלא נשתתף עמהם במלאכת המשכן. כיצד? הנדבה ניתנה על ידי ישראל, והמלאכה נעשית על ידי בצלל ועולייה וחכמי לב. צריך לדעת, משה רבינו לא עשה שום דבר במשכן, שום דבר. כסף הוא לא תרם. כך כתוב במדרש, תפתחו בתחילת ויקרא רבה, בפרשה א' אות ו'. לפי שהייתה נפשו של משה עגומה עליו, ואמר, הכל הביאו נדבתם למשכן ואני לא הבאתי? כולם הביאו תרומות, למה אני לא? אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך שדיבורך חביב עליי מן הכל. למה משה רבינו לא נתן? משה רבינו, אני מקריא לך לשון המדרש, הכל הביאו נדבתם למשכן ואני לא הבאתי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך שדיבורך חביב עליי יותר מן הכל. לשון המדרש, משה לא נתן שום דבר למלאכת המשכן. כל המפרשים מנסים להבין למה. למה הוא לא נתן? יש כאלה שאומרים, לא היה לו. לא היה לו. אבל פסולתן של לוחות היה לו. יכל לתת פסולתן של לוחות. משה רבינו לא נתן תשובה נפלאה, מצאתי בספר המאור שבתורה בסוף פרשה סקודי. אם המשכן בא לכפרה על חטא העגל, היחיד שלא היה לו קשר לחטא העגל, זה מוישה רבינו. יהושע בן נון היה למרגלות ההר, אבל הוא היה למטה. משה רבינו היה למעלה כשעשו את העגל. והיות והמשכן בא לכפרת חטא העגל, לכן הוא לא הביא תרומות למלאכת המשכן. כך אומר הספר המאור שבתורה. משה רבינו לא עשה, לא נתן כלום למלאכת המשכן, ולא רק שהוא לא נתן, הוא גם לא עשה כלום למלאכת המשכן. מה זה לא עשה כלום? אומר המדרש שמות רבה פרשה מם עוד ב'. כשעלה משה למרום, הראה לו הקדוש ברוך הוא כלי המשכן, ואמר לו כך וכך עשה, ועשית מנורה, ועשית שולחן, ועשית מזבח, כך כל מעשה המשכן. בא משה לרד, סבור שהוא עושה את המשכן. קרא לו הקדוש ברוך הוא, ואמר לו משה, מלך עשיתיך, ואין דרך מלך לעשות דבר, אתה לא עושה שום דבר, אלא אתה גוזר ואחרים עושים. אתה נותן הוראות מה לעשות, אתה לא עושה שום דבר. ומשה רבינו לא תרם כלום ולא עשה כלום. מה? מזבח. מה הקשר בין זה? טוב, בכל אופן, משה רבינו לא עשה שום דבר למלאכת המשכן ולא תרם כלום. אומר המדרש, ולפי שהיה משה מיצר, העלים הקדוש ברוך הוא מהם ולא היו יכולים להעמידו, כדי שמשה רבינו יוכל להעמיד אותו. נסנסו כל ישראל אצל משה, אמרו לו, משה רבינו, כל מה שאמרת לנו עשינו, וכל מה שציוויתנו ליתן, להוציא נתנו. המלאכה לפניך, שמא חיסרנו דבר, או ויתרנו על מה שאמרת לנו, ראה הכל לפניך. והיו מראים לו כל דבר ודבר, שנאמר, והביאו את המשכן אל משה, וכתיב היער משה את כל המלאכה. אמרו לו, לא כך וכך אמרת לעשות, אמר להם הן, וכך על כל דבר ודבר. אמרו לו ישראל, ואם כן, למה אינו עומד? בצלל מנסה, עולייו מנסה, חכמי לב מנסים, ולא יכולים להקימו. והיה משה מיצר על הדבר הזה, עד שאמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, לפי שהיית מצר שלא היה לך עשייה, ולא חלק במלאכת המשכן, לפי כך לא יכלו אותם חכמים להעמידו. למה? בשבילך. כדי שידעו כל ישראל, שאם על ידך אינו עומד, שוב אינו עומד לעולם. ואיני כותב לו הקמה אלא על ידך, שנאמר ויקם משה את המשכן. וכן הוא אומר, וידבר השם אל משה ביום החודש הראשון באחד החודש, תקים את משכן אוהל מועד. אמר משה, ריבונו של עולם, איני יודע להקימו, לא יודע. אמר לו הקדוש ברוך הוא, עסוק בידיך, ואתה מראה לעמידו והוא עומד מאליו, ואני כותב שאתה הקם אותו. שנאמר, ויהי בחודש הראשון בשנה השנית, באחד לחודש הוקם המשכן. ומי העמידו משה? שנאמר, ויקם, ויקם משה את המשכן. עד כאן דברי המדרש תנחומה. רבותיי, משה רבינו לא עשה כלום למלאכת המשכן, אבל הוא שם את היד, אומרים חז"ל, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה שים את היד, שמת את היד והמשכן עומד מאליו. בא הכלי יקר במקום ושואל שאלה. אם משה רבינו לא עשה כלום, כלום,
לתרום הוא לא תרם, לעשות הוא לא עשה כלום, אז למה הוא צריך לשים את היד כדי שזה יתרומם? קודם כל הוא יגיד לו, תגיד שהמשכן יתרומם, ויתרומם. למה אתה צריך לשים את היד, אתה תניח את היד והמשכן יתרומם? מה מונח בזה? אומר הקליוקור, יסוד נפלא, הקדוש ברוך הוא באמצעות האמירה הזאת, רצה ללמד אותנו כלל, שבדבר רוחני, אדם צריך לעשות מה שבכוחו. אתה תעשה מה שבכוחך לעשות, מה אתה יכול לעשות? אתה יכול לשים את היד, את המשכן הזה בן אדם לא יכול להרים. אומר הספר חכמים, אם אחרי שמשה הרים אותו פעם אחת, אז כבר כל אחד יכל להרים אותו. מוישה רבנו צריך להרים אותו. אומר הספר אמרי שמאי, שלכן זה היה חייב להיות בנס, כי משה רבנו היה מקים אותו בכוח, זה נגד הציווי של הקדוש ברוך הוא, שאמר לו, אתה לא בונה את המשכן. אבל אם זה נעשה בנס שהוא רק שם את היד וזה יתרומם לבד, זה לא נקרא שהוא בנה. מה הקדוש ברוך הוא רצה להוכיח לנו בזה? שברוך נהיה הכלל הוא, אתה שם יד. אם זה מה שאתה יכול לעשות, לשים יד, תשים יד. אחרי ששמת יד, אני מרים את זה. אלה דבריו הנפלאים של הכלי יקר, והוא מרחיב עוד בנקודה אחת, בדברי חז"ל בקידוש שינדף למד, אומרים חז"ל כנגד היצר הרע, אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו. אדם, אם בלי עזרת הקדוש ברוך הוא לא יכול להתגבר על היצר הרע. יצר הרע מלאך, אתה בן אדם. אבל אם תשב מן הצד, לא תעשה שום דבר, הקדוש ברוך הוא לא יעזור לך. אתה צריך לעשות מה שאתה יכול, מעין מה שנאמר לגבי עזוב תעזוב עמו. אם ההוא יושב מן הצד, הוא אומר, בבקשה, תחליף לי את הגלגל. הוא אומר, למה אתה לא מחליף? הוא אומר, אני לא רוצה להתלכלך. אתה לא יכול להגיד, אתה לא רוצה להתלכלך, ואתה אומר לי שאני אתלכלך במקומך. עזוב תעזוב עמו, אם אתה עוזר, אני מוכן לעזור לך. אומר הקדוש ברוך הוא, עזוב תעזוב עמו, אם אתה עושה, אני עושה איתך ביחד. אלה דבריו הנפלאים של הכלי יקר כאן בפרשה, ומזה אנחנו רוצים לפתוח נושא. אנחנו מסיימים בסייעתא דשמיא בחסדי שמיים את חומש שמות. חומש שמות נפתח בסיפור בהולדתו של משה רבינו, החל מפרשת שמות ואילך, משה רבינו מוזכר, חוץ מפרשס תצווה, כפי שאנחנו יודעים, כותב בעל הטורים כאן בפרשה, שהיות ומשה רבינו לא מוזכר בתצווה, לכן הוא מוזכר בפרשס ויקל, הוא מוזכר 18 פעמים, כאשר ציווה השם את מוישה לפצות אותו על זה שבפרשס תצווה הוא לא נמצא, אז הוא חוזר על עצמו 18 פעמים. משה רבינו נולד, ובחלוף 3 חודשים אמא שלו שמה אותו בתוך היאור, בתוך התיבה, ובתיה בת פרעה הולכת לרחוץ ביאור. היא רואה את משה רבינו בתיבה, היא ונערותיה. חז"ל אומרים שהיא ילדה לרחוץ מגילולי בית אביה. היא הלכה להתגייר. היא הולכת להתגייר, היא טובלת בתוך היאור לטבילה לשם גירות, היא באה עם המשרתות שלה, והמשרתות שלה רואות שהיא רוצה להציל את משה רבינו. היא אומרת לה, מה, אבא שלך גזר את הגזרה ואת הולכת להציל? בא גבריאל, אומרת הגמרא, וחבטן בקרקע, העלים אותה. טוב, השאיר לה אחת, כך כתוב בחז"ל, ותשלח את אמתה. אז אחת הוא השאיר לה כדי שלא תלך, בת מלך לא תלך בלי ליווי. ותשלח את אמתה ותיקחיה. אומרים חז"ל, מה זה ותשלח את אמתה? אחד אמר את שפחתה ואחד אמר את ידה. היא שלחה את היד. שואלים חז"ל, מה המרחק שהיה בין היד של בתיה בת פרעה לבין התיבה? כמה? 60 אמה. מה זה 60 אמה במטרים? 30 מטר, בן פורת יוסף. 30 מטר. הנה, עכשיו למשל פה הולכת לטאה. הנה, פה על הקיר. אם אני רוצה לתפוס אותה, אני אעשה ככה, אני אתפוס אותה. אין סיכוי. אין סיכוי. אז אם אתה רואה שזה במרחק של 30 מטר, בשביל מה אתה שולח את היד? בשביל מה? לנסות מה? לא, אבל אני שואל בשביל מה? הבנתי מה שאתה אומר, אבל בוא ננסה לחשוב ביחד. אני אומר לך, הנה פה יש לטאה. הנה, נגיש את היד. זה יעזור משהו? אני רוצה להוריד אותה, אז הקדוש ברוך הוא ינסה לי משהו? לא. אז בשביל מה לנסות? מה הטעם לנסות בכלל? זו שאלה שלכאורה צריך להבין אותה. מה מונח כאן שהיא שלחה את היד? אחד רצה לומר לי יסוד, להגיד לכם נכון או לא, הרעיון מצא חן בעיניי, למרות שהוא לא... הוא סיפר לי סיפור. הוא אומר שבית כנסת אחד קיבל לעשות אגבה, בית כנסת אשכנזי קיבל לעשות אגבה, הוא מחזיק בספר תורה, וצד שמאל היה צד כבד, והוא הלך ליפול עם הספר תורה. הוא פשוט משך
והלך ליפול. ברגע האחרון הוא התעשת, סידר את עצמו והתייצב. הוא אומר, כל הבית כנסת עשה ככה. שאלתי אחד לידי, אומר לו, תגיד לי, שמה עשית ככה? אתה 12 מטר ממנו, מה אתה עושה ככה? הוא אומר, אדוני, זה לא נשלט בכלל. לא שחשבתי שזה יעזור. זה לא נשלט, אץ' זהו, אתה מנסה להציל. למה? בשביל מה אתה עושה את זה? זה אין לך שליטה על הדבר הזה. הוא רצה להגיד לי, גמבטיה בת פרו, זה הבלתי נשלט. היא ראתה את זה, אמר, אני רוצה לתפוס. אתה רוצה לתפוס, אתה קופץ, הולך לתפוס. נו, רעיון נחמד. בדברי רבותינו, עומדים על היסוד הזה, שחז"ל אומרים, ותשלח את המטה, אומרים חז"ל, העריך לה הקדוש ברוך הוא את היד בעוד 29 מטר. 29 מטר, יד זה בערך מטר, 30 מטר המרחק, הקדוש ברוך הוא מעריך לה את היד ב-30 מטר. היא שולחת את היד, מביאה את התיבה, והיד מתקפלת חזרה. מתקפלת, חוזרת להיות יד רגילה. יופי. הבת בתיה בת פרו קוראת לילד הזה בשם, איך קוראים לו? משה. למה הוא נקרא בשם משה? חז"ל במדרש בתחילת פרשת ויקרא בשבוע הבא, אומרים חז"ל, 10 שמות קראו לו למשה. אביגדור, טוב, יקותיאל, אביסוחו, אביזנוח, טוביה, שמיה, כל השמות שקוראים לו. ומכל השמות האלה קרא לו הקדוש ברוך הוא רק בשם שבתיה בת פרעה קרא לו. איך? משה. למה משה? כי מן המים השיתיהו. אני הוצאתי אותו מן המים. את הוצאת מן המים. כמה מטר את נתת כדי להוציא? מטר. הקדוש ברוך הוא נתן לך עוד 29 מטר. אני הוצאתי אותו מן המים. אם את היית נשארת ככה, היית נשארת עד עצם היום הזה, מחכה לטרמפ. מה? את נתת מטר, הקדוש ברוך הוא נותן 29 מטר. אני הוצאתי אותו מהמים. אני הוצאתי. את הוצאת מהמים? מה הוצאת? תגיד, הקדוש ברוך הוא הוציא אותו מן המים. למה את קוראת לו משה? אני הוצאתי אותו מן המים. שאלה נוספת ששואל החופץ חיים. אם הקדוש ברוך הוא רוצה שבתיה בת פרעה תוציא אותו, למה היא צריך להאריך לה את היד ב-30 מטר? לא יותר קל שיבוא רוח מזרחית, דרומית, מערבית, קלה עד מתונה. ותזרום ביאור, ותקרב את התיבה אל החוף. לא הרבה יותר קל? צריך שיאריך לו את היד 29 מטר? כך שואל החופץ חיים. מה אתה לא מבין? זה בתוך היאור, אבא לי. מה זה מה הבעיה? היא לא יודעת לשחות. מה? כן? כן? לא, זה לא ברגל, היה ביאור. מה זה? להיכנס למים. המים מגיעים עד הגרון. לשחות היא לא יודעת, לא רצתה לטבוע. מה? פשוט מאוד. טוב, זה שאלות שואל החופץ חיים. אומר החופץ חיים, התורה רצתה ללמד אותנו יסוד, וזה הפתיח של פרשת שמות. ואנחנו נועלים את תחומה שמות עם אותו רעיון. אמר הקדוש ברוך הוא, ברוך נייס, אדם צריך לעשות מה שהוא יכול. אם עשית מה שאתה יכול, מה אתה יכול? להושיט את זה, אתה לא יכול יותר. היא נמצא שם, אין שום סיכוי להגיע. עשית את שלך, אמר הקדוש ברוך הוא, אם אתה עשית את שלך, את השאר אני עושה. אבל יש כאן חידוש יותר גדול. שאם אתה עשית את היד שלך, זה מה שאתה יכול, והשאר עשה הקדוש ברוך הוא, המעשה נזקף, כל ה-30 מטר הם שלך. אף על פי ש-29 מטר הקדוש ברוך הוא נתן, משה נקרא כי מן המים משיתיהו, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מסכים איתך. את נתת מטר, אני 29, הכל שלך. לכן הקדוש ברוך הוא קורא למוישה רבינו בשם משה. למה? כדי ללמד אותנו את הכלל הזה. אתה תעשה מה שאתה יכול. עשית מה שאתה יכול ברוחניות, השאר אני אחריך. עד כאן דברי החופץ חיים בפרשת שמות. בספר אמרי דוד של הגאון רב דוד הקשר, הוא מביא שיחה שהייתה לו עם הפוניביץ' ירוב זכר צדיק לברכה, הרב מפוניביץ', הרב כהנמן, תלמידו של החופץ חיים. הוא מספר שמה שהחופץ חיים דיבר על פסוק בפרשת ניצובים. בפרשת ניצובים כתוב, כי המצווה הזויס אשר אנוכי מצווכו היום, לא נפלאתי ממך ולא רחוקיי, לא בשמיים מלאמור מי יעלה לנו השמיימה, ולא מעבר לים. שואלת הגמרא, מה זה מי יעלה לנו השמיימה? אומרת הגמרא, שאם היה בשמיים, היית צריך לעלות אחריה לשמיים. זאת אומרת, אם הפסוק הזה מדבר על תורה,
היינו צריכים לעלות לשמיים כדי להוריד את התורה. איך עולים לשמיים? אתם יודעים איך? איך עולים? אני יודע, בנובי יש סוסי אש, רכבי אש, זה אני יודע. אבל יש בחזל לשון, אם הוא בשמיים נעשה סולמות ונוריד את התורה משם. ראיתם פעם מישהו שעולה סולם מגיע למעלה לשמיים? אני ראיתי הרבה אנשים שעלו על סולם, נפלו והגיעו לשמיים. זה ראיתי. ראיתי הרבה כאלה. אבל אנשים שעולים בסולם מגיעים לשמיים, אף פעם לא ראיתי אדם כזה. דור המבול, הפלגה. עלה בסילודין, תהיה רבי שמואל עצמוי. תהיה רבי שמואל עצמוי. או לא בסילודין. אבל אם יעלה לו לשמיים... כן, כן, תהיה רבי שמואל עצמוי. כמה פעמים? אין שום בעיה, אז זה בשם המפורש. זה בלי סולם בכלל. זה בלי סולם. זה בלי סולם. הסולם היחיד זה סולם יעקב, אבל זה בחלום. בפועל, אין עלייה לשמיים עם סולם. אין. לא עולים. שואל החופץ חיים, אז מה זה? יעלה לנו השמיים עם סולמות. איך תגיע לשמיים עם סולם? איך עולים עם סולם? או, מה זה השתדלות? תשובה פשוטה מאוד. ראיתי כמדומני פעם מאמר של הרב פינקוס. חיפשתי את זה, לא מצאתי את זה השבוע, אבל פעם ראיתי את זה. הרב פינקוס מספר שהיה אדם אחד שהציע 100,000 דולר למי שיעלה לקומה 100 בארצות הברית, לא זוכר את שם הבניין, היה בניין 100 קומות, איך קוראים לו? אמפייר לבינדינג, בדיוק, אני לא זכרתי איך אומרים את זה. ידעתי משהו בילדינג בסוף, אה? טוב, בקיצור, יש 100 קומות, יש מדרגות לעלות למעלה. בא השיר אומר, תשמע, אני נותן 100,000 דולר למי שמגיע לגג בחצי שעה. חצי שעה. על פי החשבון, 3.00 קומות לדקה. אפשר לעשות את זה? אה? אתה אומר לא, כי אתה במשקל שלי. אנחנו באותה צרה. אבל בוא ניקח אנשים רזים בן פורת יוסף, שעושים ג'וגינג ואוכלים גזר, והם בסדר, ברוך השם. הם יכולים לעלות 3 קומות בדקה. בחצי דקה, אין להם בעיה. עולה דקה, הם רצים, זה אתה יכול לעשות עד קומה 30. עד קומה 30 אתה יכול לעשות 3 קומות בדקה. הגעת כבר לקומה 30, גם מי שיש לו מנוע של אתלט, זה באיזשהו מקום מתחיל לעשות רעשים. למה? המהירות הזאת, אתה יכול לעשות אותה בהתחלה, אבל ככל שחולף הזמן, זה הרבה יותר קשה. אומר בן אדם, אומר, 100,000 דולר, מי שמגיע בחצי שעה, עובר שם אחד, אומר, עזוב, חבל הניסיון. אין מה לדבר, אומר. הוא סתם המציע 100,000 דולר. אם הוא מציע 100,000 דולר, סימן שאף אחד לא יכול לעשות את זה. אם הוא עומד, הוא מציע. אם הוא יכול לעשות את זה, אז מה הוא מציע 100,000 דולר? אף אחד לא יכול לעשות. אומר לו השני, אומר, אתה יודע מה? אני מנסה, מה יכול להיות? מקסימום אני יודע שאני בחצי שעה עשיתי 74 קומות. עשיתי אבל משהו. תן לי לראות כמה אני עושה. מאפסים את השעון, לא מתחיל לרוץ. טק, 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 מתחיל לרוץ, רץ, רץ, רץ. שקר השעון כבר 74, 75, 6, 29 דקות, הוא כבר מגיע 80, הוא מגיע ל-80, אין יותר מדרגות. מה זה? יש מעלית. נכנס למעלית, אומר, תלחץ על 100, 20 שניות הוא למעלה, טק, הגיע בזמן. אומר הרב פינקוס, מה עשה אותו בן אדם? רוב בני האדם, הוא אומר, לא ינסו בכלל. היה בן אדם אחד שניסה, הגיע ל-80 הקדוש ברוך הוא, לשם הגעת, משם אני כבר לוקח אותך עם מעלית. אומר הקדוש ברוך הוא, מי יעלה לנו השמיים? לא ביקשתי ממך לעלות לשמיים. תעשה סולם. כמה אתה יכול לעשות סולם? אומר, הסולם הכי גבוה שלי, 4 מטר. תעשה 4 מטר. ואיך תגיע עד לשמיים? לא תגיע. אבל אני רוצה לראות מה אתה עושה בשביל זה. תורה נמדדת כמה אתה מוכן להשקיע ברוך ניאס. כמה אתה מוכן לעלות בסולם, זה המשקל. אמר החופץ חיים, זה דברי מדרש מפורש שמופיע בתחילת קהלת ובתחילת שיר השירים. מספר המדרש על רב חנינא בן דוסא. אותו תנא אלוקי שניזון בכף חרובי מערב שבת לערב שבת. אין לאדם הזה מה לאכול בבית. כל העולם, אומרת הגמרא בברכות בתענית, ניזון מחנינא בני, וחנינא בני די לו בכף חרובי מערב שבת לערב שבת. רבותיי, ניסיתם פעם לאכול חודש אותו אוכל? חודש, אותו אוכל, כל היום קולרבי, תנסו. קולרבי מהיום, מהבוקר עד הלילה.
פעם קולרבי ברצועות, פעם מקוביות, פעם ככה, פעם ככה. חודש קולרבי. אתה הופך להיות שפן. רבי חנינה בן דוסה כל החיים שלו אוכל חרובים. חרובים! אתם יודעים מה זה חרובים? חדל אומרים חרובים, זה כמו חרבות לבטן. כל היום. חרובים פעם בקציצות, פעם בכדורים, כל פעם הוא קיבל זה משהו אחר. לא רק הוא, גם בבית שלו. בבית של רבי חנינה בן דוסה לא היה מה לאכול. חזל אומרים שאשתו בשבת הייתה מכניסה לתנור מעלה אשן. מה זה מעלה אשן? אתה זורקת בתנור, מכל הבתים יוצא אשן, כי אופים עוגות, אופים חלות. אצלה אין מה לאכול, היא יכולה להכניס חרובים, זה מה שיכולה להכניס. היא הייתה מכניסה מעלה אשן, היו אומרים השכנות, מה היא מבשלת, מה יש לה לבשל? מה יש לבשל לאישה הזאת? היא בחיים לא קנתה קילו קמח. מה היא הופעה? סתם יוצא אשן מהערובה? שכנה אחת טובה באה לבדוק את הבית של רב חנינה בן דוסה. פתחה את הדלת, נכנסת פנימה. היא הייתה בטוחה שהתנור בוער, היא מסתכלת, וואו, יש חלות בתוך התנור. והחלות אפויות טוב והמושחמות. צועקת השכנה, הרבנית בן דוסה, החלות עומדות להישרף. היא אומרת, כן, כן, יצאתי למרפסת להביא את המרדעת כדי להוציא את החלות מהתנור. אומרת הגמרא, איזה חלות? מאיפה היה להם חלות? הגמרא, בנס. כדי שאשתו של רב חנינה בן דוסה לא תתבזה. לרבינה בן דוסה ביתו הדליקה נרות שבת, אמא, עם חומץ. היא באה לאבא שאומרת, אבא, הדלקתי בחומץ. הוא אומר, מה את מודאגת? מי שאמר לה חומץ והדלק, והשמן והדלק, יאמר לה חומץ והדלק, אין מה לדאוג. רב חנינה בן דוסה אין לו פרוטה לפורטה, אין לו מה לאכול. קו חרובים, כל העולם ניזון בזכות האיש הזה. רב חנינה בן דוסה רוצה להעלות אבן לירושלים, אומרת הגמרא. הוא רוצה להעלות תרומות לירושלים. אין לו כסף לא לקנות לא פרים ולא אילים ולא כבשים, אין לו מה לעשות. מה הוא עושה? אומר המדרש, הוא יצא מחוץ לעיר וחיפש מה להביא, אין לו כסף. כל תושבי עירו מביאים, וזה יצא לירושלים עם שלושה כבשים, חמישה כבשים, פרות, אילים, הוא אין לו מה להביא. יוצא מחוץ לעיר ואומר, ריבונו של עולם, הלא עליי להביא אבן זו. יש שם אבן יפה, מסותקת יפה, לוקח את האבן, לוקח סמרטוט, מנקה את האבן מכל הכיוונים, רוצה להעלות אותה לירושלים. הוא שואל מישהו, אומר, סליחה, אולי אתה יודע כמה עולה להעלות אבן כזאת לירושלים? מי מביא? מביא מומחים לתובלה, מנופי אבי. כמה עולה? אומר לו, זה 100 זהובים להעלות לירושלים. 100 זהובים! אומר להם, היה לי 100 זהובים, הייתי יכול לקנות עדר. איפה יש לי 100 זהובים? כמה יש לך? אומר, 5 סלעים. 5 סלעים זה רק הייעוץ על זה שבאתי לפה. מה 5 סלעים? מה אתה רוצה להעלות לי 5 סלעים? הוא אומר, תודה רבה, עוברים שם 5 מלאכים. סליחה, הוא אומר, אולי אתם מוכנים לעזור להעלות את זה לירושלים? הוא לא מכיר, איך הוא זיהה אותם שהם יכולים לקחת, אני לא יודע. רב חנינה בן דוסה, אולי אתם מוכנים לקחת את זה? בבקשה. יש להם תנאי אחד, כמה אתה משלם? יש לו 5 סלעים. הוא אומר, זה בסדר, סלע לכל אחד זה בדיוק מספיק. אבל יש להם תנאי. ובלבד שתיתן ידך עמנו, שים יד, איתנו ביחד נדחוף את זה לירושלים. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, רב חנינה בן דוסה זה שמשון הגיבור. ובלבד שתיתן ידך עמנו, אדם שאוכל קו חרובי מערב שבת לערב שבת, גורגרת דרבי צדוק. הוא יכול לקחת אבן לירושלים, ובלבד שתיתן ידך עמנו, אמר להם, אין בעיות איתי ביחד. עולים לירושלים, דוחפים, מגיעים לירושלים, מגיעים ללשכת הגזית, האבן מגיעה, הוא רוצה להוציא 5 סלעים לשלם להם, נעלמו. איפה הם? בטח בקיוסק. הולך לקיוסק לחפש אותם, אין. נכנס ללשכת הגזית, אומר המדרש. ואמר להם, רבותיי, אולי אתם יודעים איפה החנשה האנשים האלה? אמרו לו, דומה שמלאכי השרת העלו אבנך לירושלים. כנראה שמלאכי השרת הביאו. מיד קרא לחכמים ונתן להם את 5 סלעים שהוא התחייב. וקראו עליו את המקרא הזה, חזית האיש מהיר במלאכתו לפני מלאכים התייצב. שואל החופץ חיים, תגיד, בשביל מה צריכים את היד שלו? בשביל מה צריכים מהיד שלו תעזור? אנחנו מוכנים לסחוב. מדובר במלאכים. מלאכים. אז מה צריך את היד? אתה רוצה להשתתף לעשות משהו ברוך ניאס. אתה צריך לעשות מה שאתה יכול. מה אתה יכול? 5 סלעים אתה יכול? לשים את היד אתה יכול? אף אחד לא חושב שאתה יודע לדחוף. לשים את היד אתה יכול? זה 0.0.0. זה אתה יכול לעשות, תעשה מה שאתה יכול. השאר תשאיר לקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא רואה שאתה באמת רוצה להתעלות ברוחניות, שים את היד.
תן חמישה סלעים, זה הכל, לא דורשים ממך יותר. רבותיי, רב חנינא בן זוסא יכל להשתמש באמצעי ניסים. הוא לבד יכל לארגן את התובלה הזאת. הוא לא רצה ללות במעשה ניסים. הקדוש ברוך הוא שלח לו מלאכים בדמויות בני אדם, כדי שלא יזהה שזה מלאכים. רב חנינא בן זוסא, אם היה רוצה, יכל להעלות את האבן הזאת בנס. הגמרא שם בתניס חפי מספרת, שרב חנינא בן זוסא יום אחד ליד הבית תורה, אחד בא לשאול אותו שאלה, השאיר לו ליד הדלת שני תרנגולות. תרנגולות. שם הודעה בבית הכנסת, מי ששכח תרנגולות ליד בית תורה של התנא, בבקשה יפנה. חולפים יום, יומיים, שלושה, ארבעה, חמישה, שישה, שבעה ימים, אף אחד לא מגיע. גמרנו, שם את התרנגולות אותו ברצר עד שיבוא אליהו. התרנגולות האלה כל שבועיים, שלושה, נותנים לו ביצים, יוצאים אפרוחים, ובן פורת יוסף, נהיה לו חצי לול. לול של תרנגולות, זה מה שחסר עוד למחנה בן דוסה, להתחיל לרוץ אחרי תרנגולות. החליט, אחרי שנהיה לו ברכה, הוא ימכור אותה מקנה עיזים. עיזים לא מתרבים כל כך הרבה, גם לא צריך הרבה לעבוד איתם. יגדור אותם בחצר, ייתן להם לאכול חרובים. בקיצור, קונה עיזים, שם אותם בחצר, אומרת הגמרא. יום אחד באים השכנים לרב חנינא בן דוסא, אומרים לו, רבי חנינא, העיזים שלך הולכות פה בחצרות, אוכלות עצים, נכנסות לתוך חצרות, כאן אכלה ערוגה של תותים, כאן מלפונים, מחסלים בכל החצרות. אמר להם, מה? העיזים שברשותי נכנסות להזיק, אין דבר כזה. אם העיזים שלי הזיקו עד היום בערב, יבואו דובים, יטרפו אותם. ואם לא, אחרי צהריים כל אחד מהעיזים יביא דוב על הקרניים. עשינו מבצע, 24 שעות תחכו ויש. לעת ערב, אומרת הגמרא, בא כל אחד מהעיזים עם דוב בקרניו. אף אחד לא יצא מהבית חצי שנה. מי מתחיל? יביא להם דובים לתוך השכונה, אף אחד לא יוצא מהבית. זאת הגמרא. רבותיי, אם רבי חנינא יודע לתפעל עיזים שיביאו לו דובים, יכול להגיד לעיזים שלו, אפשר אולי להעלות את האבן הזאת לירושלים? למה הם שוקלים פחות מדובים, האבנים האלה? מה הבעיה? הוא לא רצה ליהנות עם האיסמיסים, לא רצה. הוא מה מביאים דובים? כדי להוכיח שלא יגידו חילול השם שהעיזים שבבעלותי, שברשותי, מזיקות, הוא עשה פעולה. אין לנו מושג מי זה היה רבי חנינא בן דוסא. הגמרא שם מספרת כמה אמון הסחחומים יש במייצה הזה בגמורה. כל פעם שאני לומד את הגמרא הזאת אני מתרגש. תארו לעצמכם איזה אמונת חכמים היה באותו דור. הגמרא מספרת שם שאישה אחת עשתה לעצמה בגג, שמה קורות. במקום לחתוך את הקורות 2.20 מטר, חתכה את הקורות 1.80 מטר. טעות. הלכה לצורי ובניו, הזמינה 12 קורות, במקום 2.20 מטר. היא באה הביתה עם הקורות, עולה על הגג, מסדרת את הגג, 40 סנטים חסר לה לסיום הגג. כל הגשם נכנס פנימה, מה הרוויחה? מה עושה בן אדם שחתך קורות פחות ממה שהוא צריך? ומה הוא עושה? חוזר בחזרה לנגריה, אומר, סליחה, עשיתי פשלה, אתם יכולים לעשות לי טובה, אני מבין שאתם לא מחזירים כסף, תנו לי זיכוי, תנו לי זיכוי. לוקח 2.20, מחליף, ומתי שייצא לו, יעבור שם, ייקח משהו אחר, פלאפונים, עוד מעט בסוכות, יעשה עם זה משהו. הולכת הגברת לרב חנינא בן דוסא, רבי, היא אומרת לו, קניתי קורות 1.80 מטר במקום 2.20, לא נגמר עד סוף הבניין, מה עושים? מה אנחנו היינו אומרים לה? לכי לנגריה. שואל אותה רב חנינא בן דוסא, איך קוראים לה? אייכו. אייכו אומר, אני מברך אותך שאיתייכו קורייכו. יופי, איתייכו קורייכו, קיבלה עוד 40 סנטין. וכל העיר באה לראות את הנס של רב חנינא בן דוסא. נו, תארו לעצמכם, אחד בא לצדיק, גנבו לו גלגל מהאוטו. אין לו גלגל, כבוד הרב. הלילה הרימו לי את האוטו, לקחו לי גלגל. לקחו לך גלגל. איך קוראים לך? גלילי. היא רצון שיבוא לך גלגל. רבותיי, תראו מושגים של אנשים באותם דורות של תנאים קדושים. חסר 40 סנטימטר בקורה, למי הולכים? לנגריה? לא. לרב חנינא בן דוסא הולכים. הוא יודע להעריך קורות. להעריך קורות למען הזולת, כן. לעצמו שום דבר לא. הוא רוצה שיהיה לו, יש לו בעיה לבקש מהקדוש ברוך הוא 10 זהובים? יש לו בעיה? אין לו בעיה. הוא לא רוצה מייסניסים. הקדוש ברוך הוא שולח איתו, שולח את אותם, הקדוש ברוך הוא שולח איתו את המלאכים, מעלים לירושלים.
ובלבד שתיתן ידך עמנו, אתה תשים יד. מה חז"ל רצו ללמד אותנו? ברוך ניאס אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תעשה מה שאתה יכול. חמישה סלעים אתה יכול, לשים יד אתה יכול, תעשה מה שאתה יכול, אשר הקדוש ברוך הוא. עם אלה בני הדברים, נוכל להבין רעיון נפלא. אנחנו כבר מתקרבים לפסח בסייעתא דשמיא, חודש וחצי לפני פסח. בליל הסדר, בעזרת השם, נסב כולנו בסייעתא דשמיא, נשיר בסיום הסדר, ועושו הקדוש ברוך הוא ושוחט למלאך המוות. הקדוש ברוך הוא ישחט את מלאך המוות. אומרת הגמרא במסכת סוכה דף נ"ב, בלוויה של המלאך המובס לא יהיה יהודי אחד שלא יבכה. צדיקים בויכים ורשעים בויכים, אומרת הגמרא. צדיקים בוכים ורשעים בוכים. למה? אומרת הגמרא, הרשעים נדמה להם כחוט הסיירה. הם בוכים, איך לא כבשנו? מה היה כל כך קל להתגבר עליו? איך הפיל אותנו על כל מיני שטויות? צדיקים בוכים, אומרת הגמרא, נדמה להם כהר גבוה. אומר, איך כבשנו? הם פורצים בבכי. שואל המהרש"ו שם במקום, מה הם פורצים בבכי? צדיקים, מה יש להם לבכות? מילא הרשעים, הם בוכים איך לא כבשנו, אבל צדיקים, תשמח. אז יש כאלה שאומרים שהם בוכים משמחה. יש כזה ביור. כותב החידה בביורו, אומר החידו, בספרו מרית עין, אותו דבר תמצאו את זה בריף רבי יאשיהו פינטו, בעין יעקב. אומרים שניהם ביאור נפלא, מה קרה כאן? אנחנו ירדנו לעולם הזה, המטרה של הירידה לעולם הזה כדי שאנחנו נקיים כאן מצוות, כדי שלא נקבל למעלה נהמה דכיסופה, כדי שבשמיים לא נקבל נהמה דכיסופה, ירדנו פה, מקבלים מצוות עשה ולא תעשה, נקבל את השכר שמגיע לנו. הצדיקים מגיעים והם רואים שבכל מעשה שהם התגברו על היצר הרע, 10% זה היה הם ו-90% זה הקדוש ברוך הוא, שנאמר אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו. אומרים הצדיקים, יוצא שבכל פעולה שניצחנו 10% זה אנחנו ו-90% זה הקדוש ברוך הוא, אז זה שוב נהמה דכיסופה. אז הם פורצים בבכי, אז בשביל מה ירדנו לפה? כל מה שירדנו לפה זה להתגבר על היצר הרע. אם יתברר ש-90% זה הקדוש ברוך הוא, בשביל מה ירדנו? התשובה שהקדוש ברוך הוא אומר להם, בוא ותראה, בתיה בת פרעה שמה מטר אחד, שמה מטר, הקדוש ברוך הוא נתן עוד 29 מטר. אז מה קרה? הכל נקרא על שמה, משה כי מן המים השיתיהו. משה רבינו שם את היד, הקדוש ברוך הוא מרים את המשכן, ויקם משה את המשכן. אתה עשית מה שאתה יכול, עשית מה שאתה יכול, 10%, הכל נזקף לזכותך. אין לך בעיה של נהמה דכיסופה אם עשית הכל מה שהקדוש ברוך הוא דורש ממך. אם אלה הם פני הדברים, נוכל לעמוד על יסוד נפלא שמופיע בספר המאור שבתורה, על דברי מדרש שמופיע בויקרא רבו פרשי י"ט. אומר המדרש על פסוק בספר משלי, רעמות לאוויל חוכמות. אמר רבי יוחנן, משל לכיכר תלוי באווירו של בית. מי שטיפש אומר, מי יכול להורידו? מי שפיקח אומר, ולא אחד תלאו, אלא מביא שני קנים, ומספקן זה לזה, ומורידו. כך, מי שטיפש אומר, מי יכול ללמוד תורה שבליבו של חכם? ומי שפיקח אומר, והלא חכם לא למד מאחר, אלא הרי אני לומד שני הלכות ביום, ושני הלכות למחר, עד שאני לומד כל התורה כולה. משל מספר אחד, משל מספר שתיים. אמר רב לוי, משל למה הדבר דומה? לטרקסקל נקוב ששכר בעלה פועלים כדי למלותו. מי שטיפש מה הוא אומר, מה אני מועיל, מכניס בזו או מוציא בזו? מי שפיקח אומר לו, ולא שכר של חבית, תקבל. אלא מי שהוא טיפש אומר, מה אני מועיל, ללמוד תורה או משכחה? ומי שהוא פיקח אומר, ולא שכר יגיעה הקדוש ברוך הוא נותן. אלה, זה המדרש שמופיע בויקרא רבו פרשי י"ט. שואל הספר המאור שבתורה שאלה נפלאה. המשל הוא אותו משל, רק בשני צורות סיפורים. בואו נספר את המשל בשפה שלנו. אדם נכנס לאולם בגובה 50 מטר, רואה לחם על התקרה. לחם. רואה לחם על התקרה, אומר החכם לטיפש, בוא נוריד את הלחם. אומר לו, מה? איך תגיע לזה? 50 מטר גובה, איך תגיע לזה? אומר, תגיד, מישהו תקע את זה שם, נכון? זה לא נכנס שם עם שעשו שם שפריץ. מישהו תקע את הלחם, עוד מעט בפסח, בוא נוריד את זה.
הוא אומר לה, טיפש, תגיד, אתה יודע להביא לפה סולם, עד לבנות אותו למטה, אתה יודע מה זה 50 מטר גובה סולם? אין סיכוי! הולך הביתה. מה עושה החכם? מביא סולם, שם שש ליבות, שש ליבות, שש ליבות, עד שמגיע. מה המשל השני? הולכים שניים על גדת הנהר. רואים בן אדם, אומר, סליחה, אתם מחפשים עבודה? כן, מחפשים עבודה. תשמעו, יש כאן חבית, ועל יד החבית יש, אני רוצה בבקשה למלות את החביות, יש כאן שני חביות, אני רוצה למלות אותם ממים מהנהר. אבל יש עוד דבר אחד. תיקחו את הספלים האלה, וכל אחד עם הספל הזה ממלא לתוך החבית. כמה אתה משלם? 300 שקל ליום. 300 זה נהדר, ברוך השם, איזה יופי. שכר טוב. נקי, ביד, ביד, הכל בסדר. טוב, מתחילים, מתי מתחילים? עכשיו 9, תתחילו. ב-5 אני בא, 8 שעות עבודה, גמרתם, קיבלתם 300 שקל. לוקחים שניים את הספלים, מכניסים לנהר, מכניסים לתוך החבית. מתברר להם שהתחתית של החבית מחוררת, כולה מלאה חורים, מסננת נתן להם. מכניסים לנהר, טק לחבית. מכניסים, מתמלא להם סנטימטר. אומר הטיפש לחכם, אומר, תגיד, אתה נורמלי, כל היום נעשה ככה, הכל יישאר בנהר, נגמור את היום 4 סנטימטר, מה זה כנרת שאנחנו נמלא אותה ככה כל יום? מה? אומר לו החכם, מה אכפת לך? בסוף היום 300 שקל, מתמלא, לא מתמלא, מה אכפת לך? הוא אמר לקחת את החבית להכניס. שואל הספר המאור שבתורה, מה זה המשל הזה? על מה המשל הזה מדבר? אומר הספר המאור שבתורה, יסוד נפלא, המשל הזה מדבר על שני אנשים בתחילת דרכם בלימוד התורה. ישנם שניים שהם כישרונים. כישרונים? שניים כישרונים פגשו את הגאון הגדול רבי חיים קניבסקי. פעם ראשונה, בגיל 60 חזרו בתשובה, רוצים עכשיו לגדול, להתמיד בתורה, ניגשים לרב חיים קניבסקי, אומר אחד לשני, אתה רוצה לראות מה זה גדול בתורה? תשאל אותו כמה פעמים כתוב אביי בתורה. דק, 362. כמה פעמים כתוב רובה? 268. הכל ברגע נותן לך, הכל בלי מחשב, הכל הוא אומר לך. הוא אומר, תגיד, אתה חושב שאני אכמוהו? בחיים לא. גם אם אני אלמד 2,000 שנה, לא אגיע לזה, אין סיכוי, עזוב, חבל. אז אמר, חבל, תלמד, אומר, עזוב, אין סיכוי. אומר לו החכם, תשמע, אתה חושב שהוא גדל ככה? אתה חושב שהוא גדל? מה אתה חושב, שהוא לחם שנשאר תקוע בתקרה, כך הוא נולד? לא, איך הוא הגיע לתקרה? איך הוא הגיע לפסגה? לקח סולם, שני הלכות עוד יום, שתי משניות, שני פרקים, אחרי זה משנה, אחרי זה 6 סדרי משנה, ככה הוא עלה, עד שהוא מגיע ל7 דפים ביום. ואז ממנה הוא יודע את הכל בעל פה, מונח לו כקופסה, תתחיל! אומר לו, עזוב אותי, לא בשבילי, אני לא מתחיל, אין לי סיכוי להגיע. המשל השני מדבר על שני טיפשים, טיפשים! אין להם, הראש שלהם באמת לא תופס כלום. לא תופס כלום. הם באים ליד הנהר, הנהר זה מים, נמשלה התורה למים, אין מים אל התורה. הוא בא אומר, אדוני, בבקשה להעביר את המים האלה לתוך החבית. הוא מנסה, הכל מחורר. מה זאת אומרת? הוא יושב בשיעור, הוא יושב המגיד שיעור, אומר שיעור, גומר את השיעור, שואלים אותו, מה הבנת? כלום. מה היה? שעה וחצי, אומר, תאמין לי, לא יודע. לא, שעה וחצי דיבר על משה רבנו, לא הבנתי מה אמר. שעה וחצי, מה? לא מבין. למה לא מבין? הוא אומר, כי אני פסקל מחורר, אני מסננת. מה זה מסננת? נכנס בחור אחד, יוצא בחור שני. לא נשאר כלום בפנים. הוא אומר, אם ככה, אין לי מה לבוא לשיעורים. אני בין כל לא קולט שום דבר. הוא אומר לו, החכם שבטיפשים, הוא אומר, תגיד, מה אכפת לך, מה אתה קולט, מה אתה לא קולט? 300 שקל תקבל בסוף השיעור. הקדוש ברוך הוא רוצה ממך תוצאות. הוא אומר לך, תמלא, עם הטרסקל הזה, עם המסננת, תמלא. הכל נשפך, זה לא בעיה שלך, תעשה מה שאתה יכול. מה אתה יכול? לבוא לבית מדרש אתה יכול? תבוא. כך מבאר המאור שבתורה את שני המדרשים האלה, ולאור זה הוא מסביר דבר נוסף. ישנו מדרש נפלא שמופיע בתנא דאליהו זוטא, בפרשה י"ב, ומופיע במדרש פרשת וילך בתנחומה. אמר אליהו הנביא זיכרונו לברכה, פעם אחת הייתי מהלך בדרך ומצאתי אדם אחד והיה מלעיג לי ומתלוצץ בי. אדם אחד פוגש את אליהו הנביא, הוא כנראה לא ידע שזה אליהו הנביא, והתחיל לצחוק עליו. מה אתם עושים פרזיטים?
מה אתם עושים? כך אומר לו. אמרתי לו, תגיד חביבי, מה אתה משיב ליום הדין אחר שלא למד את התורה? מה תשיב ליום הדין? אמר, יש לי להשיב, יש לי תשובה מוכנה. בינה ודעת ולב לא נתנו לי מן השמיים. רבותיי, יש לו תשובה מסודרת. מה אתה חושב שאני לא חשבתי על זה? אומר לו הדייג. מה? פוגש אותו אליהו הנביא, כאן זה לא כתוב, המדרש אחר זה כתוב, הוא פוגש אותו עם חכה, יושב בפארק הלאומי עם חכה, דג דגים. אומר לו אליהו הנביא, תגיד, אתה יודע ללמוד גמרא? אומר לו, לא, משנה גם לא, משנה ברורה גם לא, סיפורי צדיקים גם לא, הוא לא יודע אפילו לקרוא. לא יודע שום דבר. זאת אומרת, מה תענה ליום הדין? יש לי תשובה מסודרת, אני חשבתי על זה. יש לי תעודות, מכיתה א' עד סוף י' ב'. בהכל יש לי בלתי מספיק. ברוך השם, לא השתניתי 12 שנה. רק בדבר אחד יש לי טוב מאוד, בזמרה. חוץ מזה, הכל בלתי מספיק. אתם מכירים את הסיפור הזה, שפעם ילד אחד בא הביתה, הכל היה בלתי מספיק, רק בזמרה טוב מאוד. הוא פחד מאבא שלו פחד מוות, זה לא כמו היום, שההורים מפחדים מהילדים. פעם זה היה הפוך. בקיצור, הוא בא עם התעודה לאבא שלו, מתחיל לקרוא. תורה בלתי מספיק, טק, מרים את הידיים. מה רבי דבר? טק, מרים את הידיים. משנה, נביא, טק, כל פעם עושה ככה. פחד שיבוא עליו איזה בומבה. הוא מכיר את אבא שלו, יש לו חגורה שבע צול, אין לו בעיה להוריד אותה כשצריך. הוא כל פעם עושה ככה. חשבון בלתי מספיק, טבע בלתי מספיק, ילדותנו, וככה, אומר ככה. ורחמים, הוא מתחיל לפחד, מי יודע מה עושה לו. מגיע לזמרה טוב מאוד, הוא מחייך, מוריד את הידיים. ברוך השם, הוא במקהלה של הרב רובין, הוא יודע לשיר. יופי. תוך אבא שלו מכניס לו זפתה כזאת משני הכיוונים. אחרי שהוא בוכה שתי דקות, הוא בא לאבא ואומר, אבא, כל התעודה בלתי מספיק, לא עשית לי כלום. אחד טוב מאוד, אתה מכניס לי מכות. אומר לו, ילדי חביבי, כזאת תעודה, עוד היה לך כוח לשיר? כל התעודה, עוד שר, איך אתה יכול עוד לשיר במצב הזה? פוגש בן אדם, אליהו הנביא, פוגש אותו בפארק הלאומי, יושב דג דגים, יופי. סליחה אדוני, אתה יודע ללמוד? גמרא לא, משנה לא, כלום הוא לא יודע, לא יודע ללמוד. מה תענה ליום הדין? אומר אדוני, הכנתי תיקייה מסודרת, אהבל עם קבלות. יש לו תעודה, יופי. אני אבוא לעולם הבא, שאותי, למה לא למדתי? לא יודע ללמוד, לא יודע. לא רק לא יודע ללמוד, אני מקבל קצבה ביטוח לאומי, מוכר על ידי כל הרשויות, לא יודע שום דבר. שואל אותו אליהו הנביא, תגיד לי, מה אתה עושה? אמר לו, אתה רואה, אני דג דגים. שואל אותו אליהו הנביא, תגיד, ומי נתן לך שכל ללכת ולקחת את המקל הזה, לשים בתוך התולעים, לזרוק אותו בתוך הירקון? מי נתן לך שכל? אומר אליהו. רבנו אליהו, תגיד, לזה צריך שכל? לקנות קילו תולעים ולשים את זה על הלולאה, לזרוק אותו בתוך הירקון, זה צריך שכל? מה צריך שכל? אתה מביא שמשייה, כובע כזה גדול, שיהיה לך על כל הראש, מביא כיסא נוח, פותח את הרדיו בפול פעם, ששאל את מה נעשה עם קדאפי, וזהו, זורק אותו, מחכה עד שקדאפי ייפול, לא שהדג יתפס, אין לך מה לעשות, זה מה שאתה צריך לעשות. אני צריך שזה שכל? מה צריך? כל טמבל מתחיל מיד היג. מה הסיפור? לכאורה, אומר לו אליהו הנביא, אתה רוצה להגיד שנתנו לך שכל לדוג דגים, אבל לא נתנו לך שכל ללמוד תורה? דע לך. אמרתי לו, בני, דע לך, קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו, קל ללמוד תורה. שמע את זה האיש, התחיל לבכות. אמרתי לו, בני, אל ירא לבבך שכל באי העולם, כיוון שבאים ונמשכים לתורה, מוכיחים עליהם. מה כתוב כאן במדרש? הבן אדם הזה בא וטוען טענה, לכאורה הטענה שלו צודקת. אליהו אומר, אין לי שכל ללמוד, מה אתה דורש ממני? אומר לו, תגיד לי, יש לך שכל, הרי אתה דק דגים. אומר, מה אתה משווה דק דגים, אתה משווה לגמרא? התוספות הכי קל בברוכת, יותר קשה מלדוג מיליון דגים. מה אתה משווה? אתה צריך שכל כדי לדוג דג? אומר לו אליהו הנביא, יסוד נורא, תשמעו. תגיד לי, אדון דייג נכבד, יושבים כאן על גדת הים הנילוס, על גדת הירקון, יושבים כאן חמישה דייגים. כל אחד יש לו בקופסה מספר אחר של דגים.
אחד יש לו 5 דגים, אחד 7 דגים, אחד 12 דגים, אחד 3 דגים. תגיד לי, למה לזה יש 7, לזה יש 3, לזה יש 2? למה? מה הם עשו? אותם תולעים, אותו נהר, אותו מקום. למה לכל אחד יש? מה התשובה? אתה עושה רק פעולה אחת. מה הפעולה שאתה עושה? זורק את החכה. כמה דגים ייכנסו בתוכו? אתה לא יכול, אתה לא שולט על זה. אין לך שלום שליטה כמה דגים יתפסו בתוכו. מי שולט על זה? רק הקדוש ברוך הוא. אומר לו אליהו הנביא, לא ביקשתי שיהיה לך שכל. כמו שאתה בא כאן לגדה של הירקון כדי לדוג, אתה לא עושה כלום. אתה שם את התולעת, יושב ומחכה. הקדוש ברוך הוא אומר, אדוני, אותו דבר תעשה בבית מדרש. כנס לבית מדרש ותלמד. כמה דגים יתפסו לך בתוכו, זה לא עסק שלך. זה לא תשובה שאין לך שכל. הקדוש ברוך הוא ברא אותך בלי שכל, תלך לשמוע שיעור בלי שכל. כמה דגים יתפסו בפנים, זה לא בשליטה שלך. לכן הוא הביא לו את הדוגמה הזאת. אם אלה פני הדברים, נוכל בעזרת השם להבין יסוד נפלא. ועל היסוד הנפלא הזה, נוכל להבין כיצד משה רבינו לכל אורך הדרך הולך בקו הזה. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה תעשה מה שאתה יכול, אתה אני אמשיך את השאר. בוא נסתכל במכת שכין. ויאמר השם אל משה ואל אהרון, קחו לכם מלוך אופניכם פיח כבשן, וזרקו משה השמיים על עיני פרעה. אומר רש"י, וזרקו משה, וכל דבר הנזרק בכוח אינו נזרק אלא ביד אחת. והרבה ניסים היו כאן. אחד, שהחזיק קומצו של משה, מלוך אופניים שלו ושל אהרון, והשני, שהלך האבק על כל ארץ מצרים. אומר השפתי חכמים, אם זה היה בדרך נס, למה משה צריך לזרוק את זה בכוח וביד אחת? הרי גם אם הוא יזרוק בכוח וביד אחת, זה לא מתפזר על כל ארץ מצרים. תיקח, תזרוק, אז יתפזר על כל ארץ מצרים? לא. אז זה בין כל נס. אז למה צריך לעשות את הנס כל כך גדול? למה? תרחיב את הנס. אומר השפתי חכמים, אדם צריך לעשות מה שאתה יכול. משה רבנו יכול מה? לעקף את הכל ביד אחת. לזרוק למעלה אתה יכול? זה מה שאתה יכול תעשה. השאר, לפזר את זה, אני אפזר. אתה מצווה לעשות מה שאתה יכול, זה התפקיד שלך. עשית מה שאתה יכול, השאר שלי. גמרא בברכות נ"ד. משה רבנו הולך להרוג את אוג מלך הבשן. אוג מלך הבשן, חז"ל אומרים, משה רבנו היה גובו 10 אמות, לקח מקל 10 אמות וקפץ 10 אמות, ואיפה הוא הגיע? לקרסול של אוג מלך הבשן. חטף אוג מלך הבשן מכה ומת. שמעתם פעם מישהו קיבל קרסול מכה ומת? לא. אלא מה נס? אז בשביל מה צריך לקפוץ? הוא אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתה יודע לעשות? אתה גובה 10 מטר, מצב נתון. הקרש הכי גדול שיש לך 10 מטר, מצב נתון. אתה יכול, זה מה שאתה יכול, 10 אמות, זה מה שאתה יכול. 5 מטר אתה, 5 מטר המקל, לקפוץ 5 מטר אתה גם יכול. תעשה מה שאתה יכול. אני אבל לא יכול להרוג אותו, אני אגיע רק לקרסול. תגיע לקרסול, לא ביקשתי יותר מזה. מה שאתה יכול תעשה, לא ביקשתי יותר מזה. ברגע שהאדם עושה מה שהוא יכול, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אהרוג אותו כבר. אם אתה עשית מה שאתה יכול, את השאר אני עושה. אותו יסוד מופיע גם ברש"י בתחילת פרשת במדבר. הקדוש ברוך הוא אומר למוישה רבנו למנות את בני ישראל, למנות את הלוויים. הוא מונה את הלוויים, את הלוויים צריכים למנות מבני חודש ומעלה. כדי לדעת אם יש תינוקות מבני חודש ומעלה, משה לא צריך להיכנס לתוך האוהלים. זה לא צנוע שמשה רבנו ייכנס לאוהלים. הוא אומר לו משה, ריבונו שם, אני אכנס לתוך האוהל? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, לא, אתה לא נכנס לאוהל. אלא מה? אתה עומד בחוץ, ואני אומר לך כמה תינוקות, בת קול תבוא ותגיד לך כמה תינוקות יש בכל בית. שואלים המפרשים, אם בת קול אומרת, אז בשביל מה הוא הולך? שיעמוד אצלו במשרד, ובת קול תגיד לו, 22,367. אם בן קול זה בת קול, אז בשביל מה צריך ללכת? ללכת אתה יכול, להיכנס אתה לא יכול. תעשה מה שאתה יכול. מה אתה יכול ללכת? אז תלך ותעמוד בפתח האוהל. אני לא מוציא בת קול ותודיע לך כמה יש. אתה תעשה מה שאתה יכול. מה שאתה יכול זה תעשה. אומרים חז"ל, אותו יסוד מופיע בבועז. מגיע אליו רות המואבייה ואומרת לו, בוא תפרוס עלי את כנפיך, כי גואל אתה. אומר לה בועז, אני גואל, אבל יש לפניי גואל.
קוראים לו טוב, אני לא יודע איפה הוא, נשאל אותו, אם הוא רוצה לגאול, הוא קודם לי. הולך בועז בבוקר אל השערה, והנה הגואל אומר, הוא שואל את הגואל, אתה רוצה לגאול? הוא אומר לו, לא. טוב, אומר, אם אתה לא גואל, אני גואל. אומרים חזל, והנה הגואל עובר. אפשר לחשוב, אומר המדרש, שהוא גר פה מאחורי הדלת. מה זה עובר? הוא לא היה כאן בסביבה בכלל. פתאום הגואל עובר. אומר המדרש, והנה הגואל עובר, מה לאחור את הרי אבקיים? הוא היה מאחורי הדלת? אלא אומר המדרש, אמר רב שמואל בר נחמן, אפילו היה בסוף העולם, היא תיסוע הקדוש ברוך הוא ויהיו לשם. למה? כדי שלא יהיה אותו צעיר צדיק יושב ומצטער. רבי לזר אומר, בועז עשה את שלו, רות עשתה את שלה, אמר הקדוש ברוך הוא, אף אני אעשה את שלי. אם רות עשתה מה שהיא יכולה, ובועז עשה מה שהוא יכול, אומר הקדוש ברוך הוא, אז אני משלים. אני אביא את הגואל, שבדיוק היום הוא יעבור, בדיוק יגיע הרגע. אם כל אחד עשה מה שהוא יכול, הקדוש ברוך הוא משלים את השאר. אותו רעיון מופיע בגמרא מסכת מנחות. אומרת הגמרא, ניקנור נעשו נס ניסים לדלתותיו. ניקנור נסע למצרים להביא דלתות לבית המקדש. שערה פרצה בים, הוא היה עם הספינה בדרך ממצרים לארץ ישראל. שערה פרצה, אומרים לו, תשמע, צריכים לזרוק את הדלתות, זה כבד מאוד, אנחנו נתהפך עם הספינה. זרקו דלת אחת. והים לא עמד מזה פה. עמדו לזרוק את הדלת השנייה, מה הוא עשה? נשכב ניקנור על הדלתות, אמר לזרוק בבקשה, איתי ביחד. אם אתם זורקים איתי ביחד. ברגע שנשכב על הדלתות, עמד הים מזה פה. עמד הים מזה פה, אומרת הגמרא, הגיעו לנמל אקו, ומצאו את הדלת הראשונה מבצבצת מתחת לספינה. זה הדלתות שנעשו, ניסים נעשו לדלתותיו. מה קרה? מה קרה? אילו הוא היה נשכב על הדלת הראשונה, הים עומד מזעפו באותו רגע. למה? כי זה היה נקודת המבחן שלו. מה אתה יכול לעשות להשתיק את הים? אתה לא יכול לעשות שום דבר. הדבר היחיד שאתה יכול להוכיח מסירות נפש. תשחרר, תראה כמה זה חשוב לך. אם אתה עשית מה שאתה יכול, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אמשיך את השאר. אז אני אעצור את הים מזעפו. זה התפקיד שלי. אם אלה הם פני הדברים, נוכל בעזרת השם להבין את היסוד הנפלא. אנחנו השבת נקרא בסייעתא דשמיא פרשת שקולים. הזכרנו לפני שבועיים את מה שחז"ל אומרים במדרש תנחומא, שפרשת שקולים חצי שקל בא לכפר על חטא העגל. הם עשו את העגל בחצי היום, אז יבוא חצית השקל לכפר. הם עברו על עשרת הדיברות, יבוא חצית השקל שהוא נקרא 20 גירה השקל, מחצית השקל זה 10 גירה ויכפר. דעה נוספת, אומרים חז"ל, השבטים מכרו את יוסף ב-20 כסף, יביאו מחצית השקל ויחפרו על מכירת יוסף. ואז דיברנו מה שאומר הזרע ברך, שהכל נובע מאותו יסוד. הכל בא ממכירת יוסף, הרחבנו בזה, אני לא רוצה לחזור. נחזור ברשותכם לפרשה שעוסקת במכירת יוסף. שמעון ולוי אחים רואים את יוסף. הנה בא לחלומות על הזה בא. מה הם רוצים לעשות? רוצים להרוג אותו. אומר להם ראובן, למה אתם רוצים להרוג אותו? בוא נזרוק אותו לתוך הבור. התורה מעידה שראובן רצה להציל אותו. אלמלא זה שהתורה הייתה מעידה שראובן רצה להציל אותו, המעשה של האחים והמעשה שלו אותו דבר. באה התורה והיא מעידה עליו שהוא רצה להחזיר אותו אל אביו. אלמלא עדות התורה, היית אומר זה אותו דבר. רק מה שהוא אמר, אני לא רוצה דם על הידיים. מה בצע כי נהרוג את אחינו וכיסינו את גמור? בוא נזרוק אותו לבור. מה יהיה בבור? ימות מרעב, יש נחשים, יחסלו אותו, אבל אנחנו לא נעשה כלום. באה התורה ומידע לך, אני נמצאת בתוך הראש שלו. רק הקדוש ברוך הוא יודע מה שבליבו של אדם. מראה בפסחים, שבעה דברים נסתרים מעיני בני אדם. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מעיד לך, הוא רצה להחזיר אותו הביתה. אלמלא עדותו של הקדוש ברוך הוא, היית חושב שהוא רצה להרוג אותו. וחז"ל אומרים שהיה לו חשבונות. האור החיים הקדוש אומר, הוא רצה לפחות, הוא אומר, בני אדם, אומר האור החיים הקדוש, יכולים להרוג גם בלי גזירת הקדוש ברוך הוא, האור החיים המפורסם. הנחשים לא יפגעו בו, לא יפגעו בו אלמלא גזירת עליון. אף על פי שהוא בו ריק אין בו מים, אבל נחשים ועקרבים יש בו. אמר יוסף, נחשים ועקרבים יש בו, אמר ראובן, הוא פחות מבין 20.
יכול להיות שעדיין הוא לא יגזר עליו בגזירת שמיים. נחשים זה רק אם הקדוש ברוך הוא יגזור. אולי הוא יודע לחש נגד נחשים. כל מיני תשובות שחזל אומרים. שואלים רבותינו, מה היה החשבון של ראובן? מה היה החשבון? ראיתי במפרשים דבר נפלא. אמר ראובן, כרגע מה אני יכול לעשות? מה הפעולה שאני יכול לעשות כרגע? אם האחים ילכו ויהרגו אותו, הוא מת בתוך דקה. מה אני יכול לעשות? אני אזרוק אותו לתוך הבור. מה אני ארוויח בזה? אני ארוויח לפחות לדחות את ההריגה שלו. זה מה שאני יכול לעשות עכשיו כדי לדחות את ההריגה. באים רבותינו ומביאים מדרש, הדודאים נתנו ריח ועל פתחנו כל מגדים. שואלים חדל, מה הקשר בין ראובן לבין חנוכה? הדודאים נתנו ריח זה ראובן ועל פתחנו כל מגדים זה חנוכה. מה הקשר? אומרים רבותינו, זו אותה שאלה הייתה לחשמונאים מה לעשות. החשמונאים נכנסו לתוך המקדש, מצאו פח שמן בחותמו של כהן גדול. היה להם ויכוח, מה עושים? האם מדליקים עכשיו ביום הזה, מדליקים פח שמן ליום אחד, ואחרי זה מחכים עוד 7 ימים, כי השמן החדש יגיע רק אחרי 7 ימים נוספים, או כדאי לחכות עכשיו 7 ימים, להדליק, ואחר כך יהיה נר תמיד, יהיה ברצף. אמרו אותם חשמונאים, בוא נראה מה ראובן עשה. מה ראובן עשה? אמר, אני כרגע יכול להציל אותו ולזרוק אותו לבור, אז אני מדליק עושה כרגע. אמרו החשמונאים, אם כרגע אפשר להדליק, זה מה שאפשר לעשות כרגע, זה אנחנו מסובים לעשות. זה היסוד שלמדנו בפרשייה הזאת. פתחנו במשה רבינו, בבתיה בת פרעה, שהיד שלה התארכה, היא עשתה מה שהיא יכולה. אמר הקדוש ברוך הוא, את עשית מה שאת יכולה, אני אעריך לך את היד. הפרשה מסתיימת במשה רבינו, אמר לו הקדוש ברוך הוא, שים יד, שמת את היד, הכל מתרומם אליו, אתה עשית מה שאתה יכול. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אמשיך את הפעולה שלך. הדברים האלה כתובים מפורש. בשער חשבון הנפש, בחובת הלבבות. כותב שם בעל חובת הלבבות. בכלל ה-21 של חשבון הנפש. חשבונו עם נפשו על כל מה שיש ביכולתו ממעשה העבודה. הוא להרגיל בה ולהתמיד בה וירוץ ויחרט לעשותה עד שתשוב לו למנהג. ואחר כך ישתדל להוסיף על מה שיש ביכולתו. ויחשוף לו בליבו ויעלה אליו מחשבתו וישאל מהאל לעוזרו ולאמצו על יותר ממה שיש ביכולתו מן הידיעה והמעשה בלב ובמצפון נאמן. אומר כאן בעל חובת הלבבות, וכשיתמיד על זה ימציא לו הבורא בקשותיו ויפתח לו שערי ידיעתו ויחזק שכלו ואיבריו לעמוד במצוותיו אשר למעלה מיכולתו. אומר כאן בעל חובת הלבבות בהמשך, וכל בעל מעשה העבודה אם ישתדל וימהר ויחץ לעשותו מה שיש ביכולתו, יעזרו האלוקים לעשות מה שהוא למעלה מיכולתו. אם אתה תעשה מה שאתה יכול, אומר בעל חובת הלבבות, הקדוש ברוך הוא יעזור לך על ההמשך. אנחנו מסיימים את חודש אדר ראשון, נכנסים בסייעת הדשמה אל אדר שני, סיימנו את עבודת המשכן, כתוב בחזל, כותב רבנו בחיה, תפתחו רבנו בחיה כמדומני בתחילת פרשת תרומה, הוא שואל למה הקדוש ברוך הוא כל כך העריך בנושא המשכן. הוא אומר שם רבינו בחיה להגיד את החיבה שיש לקדוש ברוך הוא למשכן. כמו מעין מה שנאמר, יפה שיחתן של עבדי אבות מתורתם של בנים. 4.5 פרשיות, מאות פסוקים, אלפי מילים שעוסקים במלאכת המשכן. למה? כל זה כדי לעורר בנו את הכמיהה הגדולה לבניין בית המקדש. חודש אדר נקרא אדר, אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא בא לדור איתנו ביחד בחודש הזה. לכן הוא נקרא החודש הזה בשם אדר. אם אנחנו נביע, מסיימים את חומש שמות, ניגשים בסייעתא דשמיא לתורת כהנים, אם נביע את רצוננו ונראה כמה אנחנו רוצים את המשכן, כמה אנחנו רוצים את המקדש, יזכנו הקדוש ברוך הוא לראות בבניין בית הבחירה במהרה בימינו, אמן ואמן.